דוח חדש בוחן את הייצוג התעסוקתי של בני ובנות החברה הערבית במגזר הציבורי. התוצאות גרועות. בשורה התחתונה לא מחכים לבני ובנות המגזר הערבי תפקידים בכירים בשירות המדינה, והכי גרוע, הכניסה שלהם להכשרות, הכשרות שיכולות לשפר את הסיכוי שלהם להתברג במגזר הציבורי ולהצליח, לא נגישות. כדי לדבר על זה מצטרפת אליי סועד חסון, רכזת תכנון מדיניות שוויונית וייצוג הולם בעמותת סיכוי ופוק. שלום סועד. שלום. מה שלומך? בסדר, מה נשמע? בסדר, בוא נדבר על הדוח הזה. הנתונים בהחלט לא מסמכים. מה ראית שם? אנחנו פחות או יותר רואים שימור מגמה חיובית של עלייה כמותית בייצוג החברה הערבית, אבל ביחס לדרגים הבכירים, ניהול ביניים בכיר וניהול בכיר, עדיין יש מה לעשות ועדיין זה נמוך, אפילו מהיעד הממשלתי של 10% שהמדינה קבעה לעצמה לפני, ב-2017, בערך לפני 15 שנה. ואנחנו מסתכלים על מערכת משרדי הממשלה, כי הדוח עוסק בשתי מערכות, גם מערכת הבריאות הממשלתית ומערכת משרדי הממשלה, ואם אנחנו מסתכלים ומתמקדים במערכת משרדי הממשלה, אנחנו רואים שאותה מערכת לא עומדת ביעד של 10% שהמדינה קבעה לעצמה, ואם אנחנו מנתחים ומסתכלים אחורה על הנתונים בחמשת השנים האחרונות, אנחנו רואים פחות או יותר אותה מגמה של 65% בדרג הכניסה כולל סטודנטים של החברה הערבית, ופחות מ-10% בדרג הניהול הביניים והבכירי. וזה... וכשמסתכלים גם על הדרג הבכיר, אנחנו רואים שזה נע סביב 3.5, עומד על 3.5 בשנה של 23, שזה די דומה לשלוש השנים שקדמו לזה. כאילו אנחנו לא רואים תזוזה ושינוי בכלל, וגם שינוי של ממש, וזה לכל הדעות פחות מהיעד הממשלתי שהממשלה קבעה לעצמה, איך שציינתי. כן. מכל. שיעור הערבים באוכלוסייה, מי שלא מכיר, זה כמעט 20%. היעד הוא חצי מזה, ובזה לא עומדים, חשוב לציין, המשרדים הכי חזקים, הכי משפיעים, משרד ראש הממשלה, משרד האוצר, וגם איפה שרואים יותר אזרחים ערבים, פחות רואים אותם בתפקידים בכירים. כמו שאמרת, איך אנחנו הגענו למצב הזה, ומה אפשר לעשות? אז קודם כל אתה צודק, משרדים משמעותיים שיש בהם השפעת רוחב על עיצוב המדיניות, והשפעה על הפעילות של יתר המשרדים, דוגמת משרד ראש הממשלה, האוצר, הכלכלה, אפילו המשרד לנגב, המשרד לפיתוח הנגב והגליל, אנחנו רואים שיעור נמוך של החברה הערבית, וזה אומר גם שהם לא שותפים במוקדי קבלת ההחלטות, בגיבוש אותה מדיניות והתאמתה לחברה הערבית, וזה מבחינת התועלת לאותם משרדים ממשלתיים, הם לא ממשים את הפוטנציאל והתועלת שבשילוב אוכלוסיות הגיוון ובדגש על החברה הערבית. וזה מצער שלראות אותם נתונים חוזרים שנה אחרי שנה. נכון, בשנה שיש התקדמות, שיש יותר משרדי ממשלה, אבל זה עדיין רבע ממשרדי הממשלה עומדים ביעד הייצוג של החברה הערבית. עכשיו, וככל שיותר עובדים במשרדי ממשלה, במדגש על המשרדים שיש להם השפעת רוחב, אנחנו נראה התקדמות, נראה ניהול משותף, דוגמה אישית, משיכת עובדים מוכשרים מחוץ לשירות הממשלתי, וזה יכול רק לשפר גם את האמון, את החברה השוויונית ומשותפת, שאנחנו בסיכוי אופוק שואפים לקדם ופועלים במנדט שלנו לקדם זאת בין האזרחים היהודים לערבים. את בעצם אומרת שיש פה הרבה השלכות חיוביות שיכולות להיות לשילוב ערבים במגזר הציבורי ולתת להם לממש את הפוטנציאל שלהם. עכשיו, יש חסמים שהם לא גזירת גורל, נכון? דברים כמו איפה שהם גרים, המצב המשפחתי שלהם, השפה. המדינה יכולה לעשות יותר כדי לשלב אותם. בהחלט מסכימה איתך, יש כל מיני חסמים שהם באחריות המדינה. יכולה לשפר מחסמים מבניים שקשורים אליהם מבני התעסוקה, לתשתיות, כולל תשתיות בדגש על תחבורה, מוקדי תעסוקה,
שיכולים רק לשבר את הנגישות של המועמדים ועובדים מהחברה הערבית לכל מיני בשוק העבודה, ובמיוחד במשרות שהן מרוחקות מאזורי התעסוקה שלהם. בהחלט יש גם מה לעשות בהקשר של מערכת החינוך, לסגור פערים, במיוחד קשיי שפה, להכין אותם להיות, להשתלב בשוק העבודה בצורה יותר מתאימה וחזקה יותר, ויש מה לעשות, בהחלט זה תפקיד המדינה, בנוסף לתמריצים למעסיקים, וזה המדינה עושה, מענקים, שילוב מיטבי של החברה הערבית בשוק העבודה, במקומות שיש בהם תת ייצוג, יש עדיין מה לעשות, ואין ספק שהחסמים האלה משפיעים גם על משיכת או הניוד של העובדים הערבים בדרגים הבכירים, כי אנחנו זיהינו החסמים הגיאוגרפיים, זה חסם משמעותי, כי זה כרוך בהוצאות מיוחדות עקב המעבר, שינוי אורח חיים, שלפעמים יש אנשים שוקלים, לא, אין להם את המעטפת והתמיכה, וחשוב לחשוב על זה. יש בהחלט בחבילה שהמדינה מציעה, אבל יש מה לעדכן ולשבר ולהתאים עקב יוקר המחיה ועקב השינויים שאנחנו חווים בשנים האחרונות. וזה רק יכול למשוך עובדים חזקים ולקדם אותם ולראות יותר ויותר עובדים מהחברה הערבית בדרגים הבכירים והמתקדמים, עמדות השפעה של קבלת החלטות. ובסופו של דבר כן. זה רק תועלת לשירות הציבורי. אני אומרת לך כן. ואני כן, מאמינה אני... בזה. גם אני מכיר עובדי ציבור ערבים מצוינים, ותגידי, את רואה סיכוי לשינוי באטמוספירה הנוכחית, סיכוי ליצירת עוד תמריצים, עשרת החסמים שדיברנו עליהם, אחרי השבעה באוקטובר, עם הממשלה הנוכחית, את אופטימית? אני חייבת להיות אופטימי, חייבת להזיק בתקווה, למרות כל הקשיים והמורכבות שאנחנו חווים במשבר הנוכחי, וגם קדם למשבר סדרת משברים. אנחנו חייבים לעשות את כל אחד במקומו, לקדם את זה ולשנות את המצב. אני מכירה את הדרג הפקידותי, האנשים שעובדים, שיש להם רצון טוב לעשות. צריך רק באמת את הגיבוי, את העדכון היעד הממשלתי, והתאמת היעדים, דגש על הדרגים הבכירים בשילוב ערבים. וזה אנחנו כולנו ביחד צריכים לעבוד לשינוי המצב ולטייב. הגיוון לא קורה, זה דבר טוב ולא קורה, צריך להשקיע בו ולהשקיע מאמץ לקדם אותו בהחלט, וגם לשמור על הרב, לנהל את הרב תרבויות, את תרבותיות בתוך בסביבת העבודה. וחשוב לי להגיד עוד נקודה, השוק העבודה והאקדמיה זה המפגשים כמעט הראשונים לחברה הערבית בין היהודים והערבים. כמה שצריך, כמה חשוב באמת להשקיע מאמץ בניהול סביבת העבודה שהיא מכילה ומקדמת ומחברת את העובדים הערבים ונותנת להם את המקום וגם להתקדם וגם להיות מעורבים. בגלל זה לא, אני חוזרת לנושא של הדרגים הבכירים, זה לא עניין של כמות וזה לא עניין של בבית לסמן שקידמנו את זה, יש בזה השלכות מעבר להשלכות הכלכליות והחקיקיות, זה השלכות חברתיות שיכולות רק למשוך אנשים טובים ולשבר את התדמית של השירות הציבורי והאמון בין החברה הערבית זה רק יכול לשפר את החיים המשותפים פה. ובואו נדבר רגע על נשים ערביות. אני מבין שהנתון שם פחות מעודד מבחינת שילוב במגזר הציבורי. נשים ערביות, יש מגמת עלייה. השנה עומד על 46.6. כאילו, אבל עדיין, אם אנחנו משווים לנשים בשאר קבוצות הגיוון, והנשים בכלל בשירות המדינה, שעומד על 62, השיעור הנשי בבער רציני של יותר מ-20%. ויש מה, זה יעד של הממשלה לשלב נשים ערביות בתעסוקה איכותית,
חשוב מאוד, לא רק בדרגים הזוטרים של הכניסה והסטודנטים, שזה טוב שזה עולה וממגמת עלייה, אבל זה לא מספיק. צריך באמת לשאוף, לקדם נשים בדרגים המתקדמים, הגבוהים יותר, המקצועיים, דרגי הניהול הביניים והבכירים, כי זה היחס כיום זה שליש לעומת שני שליש לטובת הגברים הערבים, שזה גם בתוך כאילו הייצוג של החברה הערבית עדיין זה עובד לטובת הגברים, במיוחד בדרגים הגבוהים. ויש מה לעשות ולקדם שילוב הנשים הערביות, זה יעד ממשלתי, זה עדיין נמוך משמעותית, ובאמת יכול להיות זה גם כאישה, החסם הגיאוגרפי שציינתי מקודם, לאישה הערבייה חשוב לה באמת את המעטבת והמסגרות, וזה יש שיפור בו אישה, אבל זה עדיין אנחנו לא יכולים לסמן שזה הוסר, יש מה לעשות ולשפר ולקדם בשביל להביא לי שילוב מיטבי בשוק העבודה של הנשים הערביות, ולסגור את הבערים עם הנשים משאר מהאוכלוסייה הכללית ושאר קבוצות הגיוון, שזה מעל 60% כרגע. אוקיי, אז לסיום, צופים בנו אולי עכשיו, שאת גם בכירה במגזר הציבורי, גם בעלי עסקים במגזר הפרטי, מה את רוצה להגיד להם כדי שהם בעצמם יקדמו את הנושא הזה, יעסיקו אזרחים ואזרחיות ערבים? איך את יכולה, איך כל אחד מאיתנו יכול לשפר את המצב? אני רוצה להגיד להם שזה משתלם להם, זה לטובתם. תעשו את זה כמה שיותר מוקדם, כי זה, אל תחמיצו את ההזדמנות והפוטנציאל. זה אין ספק ליתרונות הגיוון התעסוקתי והייצוג, שזה משפר את ה, זה תורם לחברה שוויונית ומשותפת, ובשורת הרווח, בשורה הכלכלית, זה רק משפר. להסתכל על זה כביזנס קייס, שזה רק תועלת, תועלת כלכלית, תועלת חברתית, תועלת ארגונית, חד משמעי. אז אני אומרת יש להשקיע בזה, וכשאתם קולטים עובדים מקבוצות הגיוון בדגש על החברה הערבית, תשקיעו באמת בלפתח מנהיגות, בלטפח סביבת עבודה מכילה, סובלנית, מכבדת, וזה באמת, זה חוזר בתועלת למעסיק ולארגון ככלה. ואני קורא למנהלי תוכניות הכשרה בכל הסקטורים, גם תפתחו לקהל הזה, תגייסו אותו, תרדפו אחריו, כולנו נרוויח מזה. תודה רבה לך, ותודה מיוחדת לשותפות ולשותפים שלנו. הערוץ הזה קיים רק בזכותכן ובזכותכם, ואתם מקבלי ההחלטות, תחזירו את החטופים הביתה עכשיו. נגמר להם האוויר, נגמר להם הזמן עכשיו.